אספניול? טרלב ופרנסה? מיכוי שהוא ז'ון נה מה? אם עניתם "סי", "וי" או "חווי" ואתם צופים בזה בעברית, רוב הסיכויים הם שאתם שייכים לרוב הדו-לשוני או הרב-לשוני של תושבי העולם. מעבר לכך שקל לכם יותר לטייל בעולם או לצפות בסרטים ללא כתוביות, המשמעות של ידיעת שתי שפות או יותר היא שהמוח שלכם אכן נראה ופועל אחרת מאשר אצל חבריכם החד-לשוניים. אז מהי באמת המשמעות של ידיעת שפה? מיומנות שפה נמדדת בדרך כלל בעזרת שני חלקים פעילים דיבור וכתיבה, ושני חלקים פסיביים הקשבה וקריאה. בעוד שדובר דו-לשוני מאוזן שולט בשתי השפות באופן כמעט זהה. רוב הדוברים הדו-לשוניים ברחבי העולם שולטים ומשתמשים בשפות ביחס משתנה. כתלות במצב שלהם ובאופן שבו הם למדו כל שפה, ניתן לסווג אותם לשלושה סוגים עיקריים לדוגמה, גבריאלה, שהמשפחה שלה היגרה לארצות הברית מפרו כשהיא הייתה בת שנתיים. בתור דוברת דו-לשונית מורכבת, גבריאלה מפתחת שני קודים לינגוויסטיים בו זמנית, עם מערכת תפיסות יחידה, בזמן שהיא לומדת אנגלית וספרדית, כשהיא מתחילה לפענח את העולם סביבה. מצד שני, אחיה הבן העשרה, שעשוי להיות דובר דו-לשוני משולב, פועל עם שתי מערכות של תפיסות, ולומד אנגלית בבית הספר בזמן שהוא ממשיך לדבר ספרדית בבית ועם חברים. לבסוף, ההורים של גבריאלה הם כנראה דוברים דו-לשוניים משניים, שלמדו שפה שנייה באמצעות שימוש בשפת האם שלהם. כל הסוגים של הדוברים הדו-לשוניים יכולים לפתח מיומנות שפה גבוהה, ללא קשר למבטא או לאופן ההגייה, ולכן ההבדל עשוי להיות לא מורגש. אבל ההתפתחויות האחרונות בתחום סריקות המוח נתנו לנוירולוגים הזדמנות להבין איך תחומים מסוימים של למידת השפה משפיעים על המוח הדו-לשוני. מן הידוע הוא שחלקו השמאלי של המוח דומיננטי ואנליטי יותר בתהליכים לוגיים, בעוד שחלקו הימני פעיל יותר בתהליכים רגשיים וחברתיים, למרות שמדובר בהכללה ולא בקביעה מוחלטת. העובדה ששפות מצריכות שימוש בשני התהליכים, בעוד שהתפקודים עצמם מתפתחים בהדרגה עם הגיל, גרמה להיווצרות טענת הגיל הקריטי. לפי התיאוריה הזו, ילדים לומדים שפה בקלות יותר בגלל שהגמישות של המוחות המתפתחים שלהם מאפשרת שימוש בשני חלקי המוח בעת רכישת השפה, בעוד שאצל רוב המבוגרים, השפה נשלטת בעיקר על ידי חלק אחד, בדרך כלל השמאלי. אם עובדה זו נכונה, למידת שפה בילדות יכולה להעניק לכם תפיסה מקיפה יותר של ההקשר החברתי והרגשי שלה. באופן הפוך, מחקרים עדכניים הראו שאנשים שלמדו שפה נוספת בבגרות מציגים גישה רגשית פחות ורציונלית יותר כשהם מתמודדים עם בעיות בשפה השנייה שלהם, ולא עם הראשונה. אבל לא משנה מתי למדתם את השפה הנוספת, רב-לשוניות נותנת למוח שלכם כמה יתרונות יוצאי דופן, כמה מהם אפילו נראים לעין, כמו למשל צפיפות גבוהה יותר של החומר האפור שמכיל את רוב הנוירונים והסינפסות של המוח שלכם, ופעילות רבה יותר באזורים מסוימים בעת השימוש בשפה הנוספת. האימון המוגבר שהמוח הדו-לשוני מקבל במהלך החיים, יכולים לעכב הופעה של מחלות כמו אלצהיימר ושיטיון בעד חמש שנים. התועלת הקוגנטיבית לדוברים דו-לשוניים אולי נראית ברורה מאליה עכשיו, אבל בעבר מומחים לא חשבו כך. לפני שנות ה-60 של המאה הקודמת, דו-לשוניות נחשבה למגבלה, שהאטה את ההתפתחות של ילדים על ידי כפייה עליהם לבזבז אנרגיה כדי להבדיל בין שפות. עמדה זו מבוססת בעיקר על מחקרים שגויים. ובעוד שמחקרים עדכניים יותר אכן הראו שקיימת עלייה בזמני התגובה ובשגיאות עבור חלק מהתלמידים הדו-לשוניים במבחנים בשפות שונות, הם גם הראו שהמאמץ ותשומת הלב הנדרשים כדי לעבור בין שפות, גרם ליותר פעילות, וחיזק פוטנציאלית את האונה הרוחבית-צידית במוח. זהו החלק של המוח שממלא תפקיד מרכזי בפעולות הניהול, בפתרון בעיות, במעבר בין מטלות, ובריכוז תוך סינון מידע לא רלוונטי. אז, בעוד שדו-לשוניות לא בהכרח תהפוך אתכם לחכמים יותר, היא גורמת למוח שלכם להיות בריא יותר, מורכב יותר ומעורב יותר בפעילות, וגם אם לא הייתה לכם הזדמנות ללמוד שפה נוספת כילדים, לעולם לא מאוחר מדי לעשות זאת ולעבור משלום, שלום הלו או ניהו, מפני שכשמדובר במוח שלכם, מעט פעילות יכולה להביא אתכם רחוק. לסרטונים מרתקים בנושאים כמו היסטוריה, הרפתקאות בחלל החיצון, פילוסופיה המאתגרת את החשיבה, תשובות לכל שאלה אפשרית על גוף האדם ועוד, הרשמו לערוץ. זה המקום לעדכונים ולסיפוק הסקרנות שלכם.